שלום לכולם, אני הוריד לעשות פתיחת עיוות, פרי צ'סט, קראון צ'סט, סילבר, גולדן, אפיק צ'סט ולג'נדרי צ'סט. יש אתר שאני יכול להראות לכם, אבל ייקח לי הרבה זמן, שאומרים לי עוד כמה זמן, זה יראה לי את התיבה, איזו תיבה אני אקבל, וראיתי, תשמעו, השגתי ג'יינט צ'סט, בטעות זה נפתח לי, לא קלפים כל כך שווים, טוב? אז בואו נתחיל. פרי צ'סט, 70 גולד, 4 קנון ורויאל ג'יינט, זה 5 רויאל ג'יינט. עכשיו סילבר, 21 גולד, מגה מיניון ו8 רויאל ג'יינט. עכשיו גולדן ואז קראון, 196 גולד, 3 מיניון, 7 רויאל ג'יינט. לא קלפים טובים כל כך. טוב, בואו נראה. וואו, זה הרבה גולד. ג'יימס, נייט. סתם קלפים גרועים. טוב, עכשיו אפיק. 3 פריז, 4 וויץ', 5 פקה. טוב, אתם מוכנים לזה? אני עומד. רגע, אז בואו נעשה אבל דק. כאן בואו נעשה דק. כמו שהראו לי, אני צריך for which. תחתום סקיטי השגתי. אני צריך which. פקה. אלוהי. שנייה. פקה. הנה. רגע, פריז. פריז גם, הנה. טוב, תשמעו. עומד לצאת לג'נדרי, אני אחליף אותו באינפרנו, את האליט אני אבחר קלף. וואו, איזה יקר זה. אני שם אליקסר קולקטור, אני חייב. יאללה, בואו נראה. לג'נדרי צ'סט בנדיט! רגע. אמיר, השגתי בנדיט! די! וואי. תביא לי, אני אצלם. טוב, בנדיט. וואו. איזה מזל. אני התחננתי שיצא לי בנדיט. כל כך חיכיתי לזה. אני עכשיו מתקשר. מתקשר לליד אמיר. וואי. יואו, בנדיט. יאללה, בואו נראה. זה דק יקר ומטורף. הבנדיט שלי. טוב, בואו נראה גם גוד גיים. פקה. נייט. אני רוצה להפתיע אותו עם זה. אני להרוג לזה. לא. יאללה. אני עומד לשים את הבנדיט תכף. טוב, תשמעו. סיכוי קטן שאני אנצח.
אוי, יש קצת בעיות באינטרנט. את המשחק הזה אני עומד להפסיד. טוב, הפעלתי את זה. בטוח. לא נורא. טוב. טוב, אני לא מבין איך יצא לי בנדיט מהלג'נדרי צ'סט. בנדיט קלף אחד החדשים. חשבתי שיצא לי איזה גרייביארד, לאבאונד, אבל פתאום אני רואה בנדיט. אין, אני משקשק. טוב, זהו, זה הסרטון להיום, אז יאללה ביי.